שלום. אני אניח את החרב עכשיו. אז שלום וברוכים הבאים להרצאה שלי, בין ספיידרמן לספיידרלנד. אני גיא. Thank you. אז אני גיא אלוולד, לשון פנייה הועדה. אני בדיוק סיימתי תואר בקולנוע וטלוויזיה מאוניברסיטת תל אביב. אני מרצה כבר כמה שנים, מ-2019. זה גם לא הפעם הראשונה שאני מרצה על הדמויות האהובות עליי. מי שהיה בעולמות היה לי הרצאה על דדפול. ובוא נתחיל, יהיה כיף. אז הקדמה קצרה, אזהרות ודברים כאלה. יהיו ספוילרים לכל הקומיקסים של ספיידר גוון וכמה קומיקסים אחרים של מארוול. יהיו דברים שנתמקד בהם יותר, דברים שנתמקד בהם פחות. אני לא מתכוון להתמקד על עלילות ספציפיות, יותר על תמות ודברים כאלה. אם שכנעתי אתכם אחר כך ללכת לקומיקזה לקנות את הווליום הראשון, זה המטרה של ההרצאה. הנחה של הכרה בסיסית, אני... אין לי כוח עכשיו להסביר מי זה הדוד בן, אוקיי? אני מניח שאתם מכירים את עולם מארוול, ראיתם סרט של העולם הקולנועי של מארוול, ראיתם את ספיידרמן מ-2000 ומשהו, אוקיי? אתם מכירים את הפנטסטיק פור, אני לא... אוקיי? אתם מכירים. אם אתם לא מכירים, תסתדרו, יש גוגל. ספיידר ורס, ממד העכביש. סרט מדהים, אוקיי? כולנו אוהבים את הסרט הזה. אחד הסרטים הכי טובים בז'אנר גיבורי העל, בז'אנר הקומיקס, אולי גם הכי טוב, אנחנו לא מדברים עליו פה, אוקיי? הוא פשוט לא רלוונטי, אני מדבר על קומיקסים פה. אולי מתישהו בעתיד. אזהרת טריגר, כתבתי את זה גם בתיאור ההרצאה, אבל אני אחזור על זה. יהיה עיסוק קצר, אבל חשוב, באובדנות וניסיון התאבדות. תדאגו לעצמכם קודם, אוקיי? ואחרון חביב... תקשיבו, לספיידר גווין יש המון שמות בקומיקס. בתוך העולם שלה, קודם כל קוראים לה ספיידר וומן, מחוץ לעולם שלה, אנחנו קוראים לה ספיידר גווין כי יש כבר ספיידר וומן בקומיקס, ואז אחר כך משנים את השם שלה וקוראים לה ספיידר, גוסט ספיידר. אנחנו נשתמש בכל השמות האלה, הכי הרבה בספיידר גווין וגוסט ספיידר, אבל תניחו שאם אני אומר אחד מהשמות האלה זה אותה דמות, אוקיי? אז בואו נתחיל. הכירו את פיטר פארקר. פיטר פארקר הוא סטודנט בתיכון, מטאון היי, הוא מאוד אוהב מדעים. לצערנו, בגיל צעיר, ההורים שלו נפטרו, ודוד שלו, דוד בן, ואשתו, דודה מיי, אימצו אותו. הוא גדל ממש מטר מהבית של גוון סטייסי, חברתו, עוד חבר, ידידים, כן? עוד מישהו שהוא מכיר בתיכון זה הארי אוסבורן, אחד מהחברים הכי טובים של שניהם, הבן של נורמן אוסבורן, אדם מאוד עשיר. והוא מת, הוא נפטר. כי אנחנו לא מדברים על העולם המוכר שלנו של מארוול, אנחנו מדברים על עולם 65. העולם המרכזי של מארוול הוא עולם 616. בעולם הזה, כפי שכולנו מכירים, פיטר פארקר נעקץ על ידי עכביש רדיו-אקטיבי, שזה לא הרג אותו איכשהו, והוא הפך, לאחר מותו של הדוד בן, הוא הפך לספיידרמן. מאוחר יותר בחיים שלו, בעידן האוניברסיטה, הוא פגש כמה דמויות שונות, ביניהם הארי אוסבורן, שהוא החבר הכי טוב שלו, אמג'יי ווטסון וגוון סטייסי, שהוא איתה הוא יוצא, ולצערנו, ב-1973, בעלילה בשם The Night Gwen Stacy Died, ג'רי קונווי, הגובלין הירוק, חטף את גוון סטייסי והרג אותה. אנחנו כולנו נורא עצובים. ביקום 65, גוון סטייסי היא זו שנעקצה על ידי הכביש הרדיו-אקטיבי, והיא בסופו של דבר, אחרי גם שיחה עם דוד בן אגב, הפכה לגיבורה ספיידר וומן. ביקום הזה, פיטר פארקר, שכינה גם בכוח של ספיידר גוון וגם באומץ של גוון סטייסי, החליט להתנסות על עצמו והפך את עצמו ללטאה, ובקרב מול ספיידר גוון הוא נפל לצערנו בתאונה למותו. אוקיי, זה הבסיס.
הכרה קצת בסיסית לסדר לנו בראש את כל ההופעות של ספיידר גוון. היא דמות נורא חדשה, אז אפשר לשים את זה במצגת, אי אפשר לעשות דבר כזה בספיידרמן עצמו. היא נוצרה עבור האירוע של ספיידרמן, ספיידרוורס. ספיידרמן באופן כללי יש לו הרבה עיסוקים בעולמות מקבילים וכל מיני גרסאות שונות של עצמו, זה משהו שקיים המון המון שנים, אבל זה אירוע מאוד מאוד משמעותי מ-2014, הוא גם די טוב. והכותבים של ספיידרוורס אמרו, מה אם נציג דמות שהיא הפוכה לספיידרמן במקום שגוון סטייסי מתה? פיטר פארקר הוא זה שמת, והוא האובדן המרכזי שלה. היא הייתה מאוד פופולרית, אז נתנו לה סדרה משל עצמה, ספיידר גוון, ששרדה מ-2015 עד 2017-2018 כזה. היה אירוע בשם ספיידר גדון, הוא לא טוב. ובתגובה נתנו לה עוד סדרה, ספיידר גוון, גו ספיידר, כי שינו את השם שלה בספיידר גדון. אחר כך סדרה קצרה בשם גו ספיידר, והשנה היה אירוע, של 5 חוברות בשם גוונברס, הוא בדיוק הסתיים. העיסוק המרכזי שלנו הוא בספיידר גוון וגוונברס, אבל אנחנו גם נתעסק בדי כל השאר האירועים, כאילו כל שאר החוברות שלה. יהיו גם קצת ספוילרים לעוד 2 קומיקסים, ספציפית, Death of the Stacies, שזה אוגדן גם של המוות של אבא של גוון סטייסי ב-616, קפטן ג'ורג' סטייסי, וגם של The Night Gwen Stacy Died. ו-House of M, שזה אירוע של האקסמן, אנחנו לא נספיילר את רוב House of M, כי זה די לא רלוונטי, אני רק אציג את הקונספט הקצר מאחוריו, ואז את איך גוון סטייסי מתקשרת לכל הדבר הזה. אוקיי, אז בואו נדבר על המוות של גוון 616. אחד האירועים הכי משמעותיים בהיסטוריה של של ספיידרמן. אירוע ש... אוקיי. אז המוות של הדוד בן זה בא כבר בהתחלה, כן? ב-Amazing Tales, מספר 13 או whatever, הפעם הראשונה שספיידרמן מופיע, וזה סיפור הרקע שלו. ולפיכך, הבן אדם הזה שהוא המנטור שלו, הוא מאוד מעציב, אבל זה לא עיסוק חוזר ונשנה בקומיקסים. הוא מת, זה עצוב, לא מתעסקים בזה. כשאנחנו מכירים את גוון סטייסי, אנחנו חיים איתה כמה וכמה שנים לפני שהגובלין הירוק בא, חוטף אותה והורג אותה. וזה האובדן, האכזבה הכי גדולה, הכישלון הכי גדול של פיטר פארקר. ולפיכך מתעסקים בזה שוב ושוב בקומיקסים. אבל בהקדמה ל-Death of the Stacies, ג'רי קונווי, שכמו שאמרתי, כתב את The Night Gwen Stacy Died, קורא לה משעממת. ובהתחלה נורא נעלבתי מזה, אמרתי כאילו, מה כי אתה הורג את הדמות הזאת בשביל לתת את ל-MJ יותר מקום, כאילו אי אפשר לעשות משהו אחר. אבל אז כאילו מתעסקים בקומיקסים האלה של תחילת, של סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, ורואים שהיא באמת נורא משעממת, אין לה אישיות בכלל. אחרי שאבא שלה מת, אין לה עולם מחוץ לעולם של פיטר פארקר. היא חברה שלו, יש את הדרמה הבין אישית, יש את הקנאה של MJ, והרי הוא חבר שלה, אבל זה הכל גם חברים של פיטר. האישיות שלה זה להיות החברה של פיטר. וכתוצאה מכך, המוות של גוון סטייסי בעיקר מתעסק בפיטר ובאובדן שלו ובכישלון שלו. המוות של פיטר 65 הוא מוות מאוד שונה. קודם כל, זה שילוב בין המוות של הדוד בן, שהוא המוטיבציה של ספיידר גוון להיות גיבורה יותר טובה, והוא גם הכישלון הכי גדול שלה, כי זה מישהו שהוא בגילה, מישהו שהיה חבר מאוד טוב שלה. זה לא מנטור, כן? אבל עוד משהו זה שמדובר באויב, כי אחרי הכל זה לא שהוא נחטף על ידי הגובלין הירוק ונזרק למותו, מסכנה. זה שהוא הפך לה לטעה ובקרב מולה הוא נפטר. זה היה אמנם תאונה גם כן, אבל זה, יש לו כוח בדבר הזה, זה בחירה שלו בסופו של דבר להפוך ללטאה. אז כשאנחנו מדברים על 2 המיטות האלה, אחד מול השני, יש הבדלים נורא משמעותיים למרות כל ההקבלות. כן, אנחנו מדברים על בחירה, אחרי הכל אמרתי, ב-2014 בספיידרוורס, זו הייתה בחירה ספציפית להפוך את הסיפור של פיטר פארקר ולעשות עולם שבו גוון סטייסי היא הספיידר וומן ומאבדת את פיטר. אבל האובדן של פיטר הוא בכלל שונה לחלוטין מהמוות של גוון סטייסי. כמו שאמרתי, הוא גם
גוון סטייסי היא קורבן ללא שום כאילו חלק מהמוות שלה. יש גם את הדוד בן בנפרד, פיטר פארקר ב-65 הוא גם שילוב של הדוד בן, גם מוות של גוון סטייסי, וגם יש לו מוטיבציה, ומדובר ב... תזכירו לי מה זה המילה קריטיק בעברית. כן, ביקורת מאוד מאוד ברורה על מה שקרה לגוון סטייסי. נשים במקררים, אנחנו מדברים על נשים במקררים. ב-1999 גייל סימון, שהיא כותבת מאוד ותיקה בעולם הקומיקסים, יצרה אתר עם כל מיני מחברות אחרות ואומנויות אחרות מעולם הקומיקסים, שנקרא Women in Refrigerators, נשים במקררים. מדובר בתופעה שהיא שמה לב אליו, שהיא מבקרת, על שדמויות נשיות בעולם הקומיקסים נאנסות, נפגעות, נהרגות, לא בגלל פעולות שלהן, אלא כדי להזיז את העלילה הגברית, כדי לגרום לגבר שהוא במרכז להרגיש רע ולהתחיל לפעול בצורה אחרת. אז יש את ברבה גורדון, יש את המקרה שעל שמו זה נקרא, שבו החברה של גרין לנטרן נחתכה לחתכים ונכנסה למקרר. וגוון סטייסי היא אחת מהדוגמאות הכי מפורסמות של זה. אני אשמח אם לא תדברו, יש לי ADHD ואני לא יכול להתרכז ככה. אז מאז השימוש בנשים במקררים התרחב, ואני מתנגד לזה נחרצות, זה ביקורת פמיניסטית באופן ספציפי. להשתמש בזה על כל פעם שהורגים דמות כדי להניע, לא, זה ספציפית, גם, כאילו אפשר להתייחס לזה מחוץ לקומיקסים, אבל זה נועד לשים לב לתופעה אנטי-פמיניסטית בקומיקסים. וכמו שאמרתי, גוון סטייסי היא אחת מהמקרים הכי מפורסמים של זה. והמוות של גוון סטייסי הוא לא על גוון סטייסי. האובדן של גוון סטייסי נועד לפגוע בפיטר. ואנחנו יכולים לראות דוגמאות לזה בכך שהיא עולה שוב ושוב בקומיקסים, אבל תמיד כדי להכאיב לפיטר, לא כדי לדבר על גוון סטייסי. לדוגמה, ב-House of M, וונדה, שאנחנו כמובן מכירים מהסקארלט וויץ' מהסרטים, קצת עוברת התמוטטות נפשית, ומשכתבת את כל המציאות של 616, ככה שהמוטנטים הם הגזע העליון, וברשות מגנטו, הרסבם, וכדי למנוע מהגיבורים לבוא כנגדה ולהפוך את כל הדבר הזה, היא נותנת להם את הסוף הטוב שלהם, את משאלת ליבם, והמשאלת ליבם שהיא מחליטה לתת לפיטר, זה לפורר את מערכת היחסים שלו עם אמג'יי, ובמקום לתת לו את גוון. אז הוא עכשיו נשוי לגוון עם ילדים, ובכל הספר הזה יש לה שורה אחת. זהו, שורה אחת, היא אומרת לו, תן לי את הילד. אז מה הקטע? למה להחזיר אותה לחיים ולא לתת לה לדבר, לא לתת לה כאילו לראות איך החיים שלה עם פיטר מחוץ לסיפור של פיטר, שגם שם מתרכזים בו ובעובדה שהוא דושבג בעולם הזה. אז כאילו, כל הסיפור הזה נועד לכך שכשפיטר נזכר בחיים האמיתיים שלו, הוא מרגיש כאב מטורף. וזה ממש מכאיב בלב, אל תבינו אותי לא נכון, הייתי על סף בכי כשקראתי את זה, אבל זה לא קשור לגוון סטייסי, זה לא קשור אליה בכלל. אוקיי, בפיטר 65 לעומת זאת, האובדן שלו תמיד קשור בו. זה משהו טרגי ברמה אחרת, כי החיים שלו הם חיים שנקטעו מוקדם מדי. אנחנו, אמנם פיטר מת בהקדמה לפעם הראשונה שספיידר גוון מופיע. אנחנו לא מכירים אותה בחיים באף שלב חוץ מבפלשבקים. ובכל זאת, אנחנו לומדים עליו כל כך הרבה. אנחנו עושים שיחות בין ספיידר גוון להרי אוסבורן, שבו הם מדברים על האובדן שלהם ועל כמה הוא היה חבר טוב שלהם, וכאילו, אנחנו גם לומדים על הפגמים באישיות שלו. אנחנו רואים אותו עושה אינטראקציה עם תלמידים אחרים בתיכון, ואנחנו שומעים עליו מהדוד בן והדודה מיי,
שלא כמו גווין סטייסי, שאין לה שום חיים מחוץ למעגל החברתי של פיטר, הדוד בן והדוד המי עדיין בחיים, והם מתגעגעים אליו. הם רוצים לדעת מה קרה לו, זה הדיאלוג שמופיע פה, אתם לא צריכים לקרוא הכל. הם רוצים למי ולדוד בן מגיע לדעת מה קרה לו, והם... ובעוד הדוד בן מאשים את ספיידר גווין, הדוד המי לא משוכנעת, וכל הדבר הזה מגיע למצב שאנחנו מכירים את פיטר כל כך, והטרגיות של המוות שלו נוגעת בכך שהגיע לו לחיות חיים מלאים. אז המוות של גווין סטייסי הוא על פיטר, והמוות של פיטר הוא על פיטר. אוקיי, נעבור לנושא הבא. אם אנחנו נדע, אם אתם יוצאים ממשהו אחד שאתם תלמדו על עולם 65, זה שהם מאוד אוהבים לדבר על גיבורים אחרים מ-616. ומכל הדברים האלה, מכל המקרים האלה, אנחנו לומדים משהו על הגיבורים מהעולם הראשי. אז בואו נציג את דרדבל שנייה, מאט מרדוק. ראיתם את שי-הלק? בלי ספוילרים, אני מת עליו. אז... מאט מרדוק, נתן לו קצת תיאור של סיפור הרקע שלו. שנייה, יש לי, לא רוצה לשכוח שום דבר, אז יש לי כאן את ההיסטוריה שלו. נתחיל בזה שבגיל צעיר הוא נכנס לתאונה, וכימיקלים נכנסו לו לעיניים, שעברו אותו, אבל כל החושים האחרים שלו התחזקו, נתנו לו מעין חוש רדאר, ככה שהוא יכול לראות, והוא גם... וקצת יותר מאוחר יותר, בחור בשם סטיק בא וקצת מאמץ אותו, קצת לא, מלמד אותו להילחם עבור, כנגד ארגון נינג'ות בשם The Hand, היד. סטיק בסוף עוזב אותו והוא הולך לקולג', לומד להיות עורך דין, ובגיל 19 אבא שלו נרצח על ידי מובסטרים, והוא הולך והוא מתלבש כמו דרדביל, זה התחפושת המקורית שלו, לא אכפת לי מה אתם אומרים, אני מת על זה, והוא נלחם במובסטרים, ולסופו של דבר הופך לגיבור. הוא פותח משרד עורך דין עם החבר הכי טוב שלו, פוגי נלסון, שהוא... הם עושים הרבה פרו בונו, הם בעיקר מנסים לעזור לאנשים, והוא חבר מאוד טוב של ספיידרמן, שאיתו הם נלחמים לעתים קרובות באויב בשם הקינג פין, ווילסון פיסק, שהוא פחות או יותר שולט בכל הפשע בניו יורק. אז מי זה מאט מרדוק בעולם 65? ספיידרגן קוראת לו מאט מרדוק, שזה איקוני, אני מת עליו. אני... אגב, שימו לב להקבלה, I'm not Daredevil, לעומת I'm not the Kingpin. אז ספיידר גווין נלחמת בו, זה נורא מעניין. בואו נדבר על הסיפור רקע שלו קודם. אז שוב פעם אותו הדבר, הוא נכנס לתאונה בגיל צעיר, ומתעבר, מפתח חוש רדאר, הוא נורא מוכשר בכוחות וזה. אבא שלו מת, אמא שלו נכנסת לקומה. באותה תאונה. אז הוא בבת אחת מאבד את כל המשפחה שלו, וכשסטיק בא ומאמן אותו, הוא הרבה יותר נכנס לאימון הזה, הוא מוכן להרוג, הוא... ואז The Hand באים והורגים את סטיק. והוא קצת משתגע, והורג את כל הנינג'ות שהרגו את סטיק. עכשיו, היד יכלו להגיד מה לעזאזל ולהרוג אותו, אבל במקום זה הם אמרו מה לעזאזל הוא כל כך מוכשר, ולקחו אותו ליפן ללמד אותו להיות נינג'ה. אז הוא מתקדם ב-The Hand, הופך למישהו יחסית גבוה, לא בראש הנינג'ות, אבל די גבוה, והם שולחים אותו חזרה לניו יורק, ללמוד להיות עורך דין, אחד המושחתים אי פעם. פוגי נלסון בעצמו הופך להיות, איך קוראים לזה? תובע מחוזי מושחת, והוא הופך לעורך דין האישי של הקינגפין. ואז מאחורי הקלעים הוא מסדר שקפטן ג'ורג' סטייסי, אביה של ספיידר גווין כמובן, ישלח את הקינגפין לכלא והוא הופך במקומו לקינגפין. אז, וכמובן הוא אויב של ספיידר גווין. אז אנחנו מסתכלים על זה באופן הכי שטחי ואנחנו רואים שזה די הפוך לחלוטין. כן, מאט מרדוק ומאט מרדוק הם מראות אחד של השני. ניתן שלא. אחרי שהוא שולח את הקינגפין לכלא, הוא נמצא כביכול בראש העולם. הוא עשיר, הוא נינג'ה מגניבה, הוא
הוא קינגפין, מקבל כל מה שיופן רצה, אבל הוא מרגיש ריק לחלוטין. הוא לא מסוגל לחיות ככה, הוא לא יודע מה לעשות עם החיים שלו. שכחתי להגיד עוד משהו. מאט מרדוק הוא קתולי, מאט מרדוק הוא לא קתולי. הוא איבד את הדת אחרי שהוא נכנס לעולם הנינג'ות. אז הוא מאבד את כל הכיוון בחיים שלו. אין לו דת, אין לו חברים, אין לו אפילו מישהו שיוהב אותו מבחינה רומנטית. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מאט מרדוק בקומיקסים is a slut. והוא מחליט להרוג את עצמו. וברגע שהוא מרים את החרב ומנסה לתקוע את עצמו, למזלו הרב, ספיידר גווין בא וחולפת על פניו באמצעות חוש הרדאר. הוא קורא לזה I saw her, אבל זה באמצעות חוש הרדאר, אוקיי? הוא לא רואה את זה. הוא חש אותה והוא הופך לאובססיבי כלפיה. האובססיה הזאת מביעה את עצמה בכך ש... למרות שספיידר גווין מנסה מאוד קשה להילחם בו, כי היא חושבת שמורשע, הוא מנסה לשכנע אותה to move to the dark side, we have cookies. הוא רוצה להשחית אותה כמו שהוא הושחת. כי בלב שלו, הוא מרגיש שמשהו לא בסדר. הרקנות הזאת באה כנגד הילדות שלו, ואיך שאבא שלו גידל אותו להיות בן אדם טוב. כל הדברים האלה, יש בו משהו שמרגיש ריק, והוא אומר, אם אני הצליחו להשחית אותי, זה אומר שכל בן אדם יכול להיות מושחת, אחרת מה לא בסדר בי? אז הטענה שלי זה פחות או יותר, שאם הוא היה חי את אותם חיים כמו מאט מרדוק, הוא היה דרדביל. הוא אותו בן אדם, הוא פשוט איבד את דרכו. זה נורא טרגי, הוא נורא מגניב, אני אוהב אותו מאוד. אז בואו נדבר בקצרה על כל כמה, עוד שניים גיבורים לפני עוד שני נושאים לפני שנעבור לנושא האחרון. ארבעת המופלאים הם מאוד חשובים בעולם של מרוול. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל הטיימליין של 616 מבוסס על כמה שנים עברו מאז הפנטסטיק פור. אז כרגע אנחנו 14 שנה אחרי הפנטסטיק פור, לפיכך ספיידרמן בן 28, קלטנו. אז ארבעת המופלאים נורא חשובים. בוא נעבור עליהם שנייה. הנה, ג'וני סטורם, עולה באש. סו סטורם, אחותו, היא האישה הבלתי נראית. ריד ריצ'רדס, אחד האנשים הכי חכמים ביקום ובמולטיברס, והוא מיסטר פנטסטיק, הוא נורא גמיש. ובן, שהוא, אני חושב שאתם רואים את הכוח שלו. אוקיי, אז... מה קורה ביקום 65? ביקום 65, ריד ריצ'רדס עדיין גאון, אבל הוא גם בן 10. אז הוא אמנם עוזר לספיידר גווין, למעשה הוא באיזשהו שלב הוא בונה לה דרך לעבור בין היקומים, שזה נורא מגניב, אבל הוא לא בדיוק מכיר את הדמויות האחרות במשפחה שלו, כי ארבעת המופלאים מעל הכל הם המשפחה. הם משפחה. למעשה, כל בן אדם שמצטרף לארבעת המופלאים במקום אחד מהם באיזשהו שלב, לדוגמה באיזשהו שלב ג'וני סטורם היה כלוא באיזשהו מקום, אז ספיידרמן היה חלק מהם, הם מתייחסים אליהם כחלק ממשפחה יותר משמתייחסים אליהם כחלק מצוות. אז בעולם הזה אין להם את המשפחה, וזה מאוד מאוד בעייתי. אז הם מאוד מפורסמים באינסטגרם בעולם הזה. הם סלבריטאים בגלל שהם נורא חתיכים, אבל יום אחד הם נעלמים, ואנחנו מגלים שהם הלכו למדינה של דוקטור דום, שהוא האויב של ארבעת המופלאים ב-616, והוא עושה עליהם ניסויים שנותן להם את אותם הכוחות שניתן להם ביקום המרכזי. אבל הם לא, למרות שהם טוענים בהתחלה שהם רוצים לעשות טים-אפ עם גוסט ספיידר בשלב הזה, הם לא באמת רוצים את זה, הם רוצים להביס אותה ולהכריח אותה להפסיק להיות גיבורה. כי בעולם שבו הם לא משפחה, בעולם שאין את בן ואין את ריד ריצ'רדס ואין להם את החיים המשותפים שלהם, הם אמנם עדיין רוצים להיות גיבורים, אבל הם לא מסוגלים לדמיין להיות חלק ממשהו גדול יותר. זה נורא טרגי וזה נורא עצוב. אוקיי. אני תמיד רוצה לדבר על קפטן אמריקה, אני מאוד אוהבת קפטן אמריקה. הפעם הראשונה שקפטן אמריקה אי פעם מופיע, הוא הרביץ להיטלר. איקוני.
איקוני. למה הוא הרביץ להיטלר בהופעה הראשונה שלו? כי הוא נוצר לפני שארצות הברית נכנסה למלחמה, מלחמת העולם השנייה, כדי להיות פרופגנדה אנטי-נאצית. אחרי הכל הוא נוצר על ידי שני יוצרי קומיקס יהודים, והם השתמשו בדמות הארית האידיאלית של הנאצים, בחור בלונדיני, חסון, חתיך, whatever, כדי להרביץ להיטלר. זה כאילו פאק יו נורא גדול. וכן, יש לו הרבה הרפתקאות, הוא ממשיך להילחם בנאצים עד עצם היום הזה, וזה לא עצוב בכלל שזה רלוונטי עד עצם היום הזה. אבל ב-2015, כשיוצאים את ספיידר גוון, הדמות הארית קצת פחות רלוונטית. אז קפטן אמריקה בעולם 65 היא סמנתה ווילסון. גם בעולם הזה קפטן אמריקה היה במקור אמור להיות סטיב רוג'רס, אבל בגלל תאונה בסופו של דבר היא הפכה לקפטן אמריקה, והתפקיד שלה ביקום הזה הוא מאוד מאוד דומה, אבל היא גם נאבדת בזמן, היא גם מופיעה בעידן המודרני. אבל יותר מזה, מה שחשוב הוא שהיא מסמלת עולם טוב יותר. היא מסמלת את האידיאל של מה אמריקה יכולה להיות, בדיוק כמו קפטן אמריקה. אבל בעולם הזה, האדם הארי לא יכול לסמן את זה, כי לנאצים ממש לא אכפת בימים אלה מזה שיש בחור ארי שמרביץ להם, כי תמיד יש עוד. אבל הם נורא מפחדים מנשים שחורות. נורא מפחדים מנשים שחורות. אז פה יש סצנה שבה היא לא מופיעה מספיק, היא מופיעה בכזה 4 חוברות. אבל גם אפילו במעט שאנחנו רואים ממנה, היא מספיקה לתת כוח לספיידר גוון להיות גיבורה טובה יותר, וזה נורא נחמד. אז בואו נדבר על הנושא האחרון שלנו, מות הסאבטקסט. מות הסאבטקסט זה כי עד עכשיו אני עשיתי ניתוח, כן? אני חשבתי על מה שדיברנו. עשיתי מאמץ מנטלי, פשוט בכיתי מכמה שזה היה, לא משנה. ובעולם הזה יש כמה אירועים שפשוט אמרו, לחשוב זה יותר מדי בשבילי. אז מה זה גוונברס? זה האירוע שהיה לנו השנה, 5 חוברות. וכתוצאה מטעות, אני שונא את העלילה הזאת, אני מצטער, אני ממש לא אוהבת החוברת הזאת, אבל כתוצאה מטעות, גוון סטייסי נפרסת על כל ההיסטוריה של העולם שלה. אז כן, יש את ספיידר גוון, או גוסט ספיידר בשלב הזה, אבל יש גם את תור גוון, וקפטן אמריקה גוון רוג'רס, ווולברין גוון האולט, ואיירון גוון. אז כל הסיפור, כביכול, אנחנו רואים בצורה הכי שטחית בעולם, מתעסקת בכל הגיבורים האחרים, כן? כמו שאנחנו ראינו עד עכשיו. העיסוק הוא בהקבלות בין העולמים, אבל זה ממש לא אכפת להם. כאילו, זה הכי שטחי בעולם. אנחנו רואים את כל התמונות האלה, אבל הנושא של הסיפור הזה הוא אהבה עצמית. באף שלב לפני כן לא ראינו שנאה עצמית של גוון סטייסי כלפי עצמה, אבל עכשיו היא שונאת את עצמה, אז אנחנו צריכים ללמד אותה לאהוב את האספקטים השונים של עצמה, ואנחנו נעשה את זה באמצעות משהו שטחי שמתקשר לכל שאר הקומיקסים של גוון סטייסי. איזו אכזבה הייתה לי כשקראתי את החוברות האלה, אני לא יכולה להסביר. אבל זה לא חייב להיות רע. מות הסאבטקסט יכול פשוט לפעמים להגיד, בסדר, בואו נבהיר על מה הסיפור. אז בגוסט ספיידר, מרדר וורלד, אקטס אוף איביל, איזה שם. זה אניואל, שזה סוג של חוברת שמופיעה כביכול פעם בשנה. פרקטית, הרבה פעמים יש רק אחד ואז מסתיימים, אבל זה תמיד כאילו סטנדלון, תמיד עומד בפני עצמו. והקומיקס הזה מתעסק בסימולציה שנועדה להביס ספציפית את ספיידרמן, כי בשלב הזה גוסט ספיידר חיה פחות או יותר תמיד ב-616. אז כי היא נלחמת בכל האויבים של ספיידרמן, כמו הלטאה המקורית, שהוא קורט קאנל, זה בחור אחר לחלוטין, נלחם בזה. הוא נלחם גם בחברים של ספיידר, היא נלחמת גם בחברים של ספיידרמן, היא נלחמת בדר דביל, זה לא בעיה בשבילה, כי היא שונאת כמובן את מרדר דוק, היא נלחמת ב-The Punisher, שהוא לא ממש חבר מאוד קרוב של פיטר פארקר, אבל בסדר, כאילו, הוא מופיע ב-65, אז הם רצו לעשות את ההקבלה הזאת, ו
היא צריכה להציל את קווין סטייסי. הכישלון הכי גדול של פיטר פארקר אחרי הכל. והנה, בוא נקריא שנייה את, את הדיאלוג הפנימי שלה שמופיע פה, אופ, ספוילרים, שמופיע פה בוורוד. זה הדיאלוג שלה, היי, זה הדיאלוג שלה כלפי עצמה, שבו היא חושבת ומסבירה לנו באופן מאוד ברור מה המטרה של ספיידר גווין. Is this what the world thinks of Gwen Stacy? זה מה שהעולם חושב בנוגע לגווין סטייסי? וואי, ממש קשה לי לקרוא. As nothing more than a victim, היא רק קורבן. She's more than that. We're more than that. אנחנו יותר מזה. אנחנו יותר חשוב, אנחנו יותר מסתם קורבן. We matter, and not just because of what we represent. אנחנו חשובות לא רק בגלל מה שאנחנו מציגות עבור ספציפית ספיידרמן. כמובן זה הסאבטקסט. יש קצת סאבטקסט עדיין. We are people with our own wants and desires. אנחנו נשים. Our own hopes and dreams, יש לנו חלומות משלנו. We deserve to be happy. מגיע לנו לחיות, להיות שמחים, חיים מלאים. מה אמרתי? גווין סטייסי מתה עבור הכאב של פיטר, והגיע לה לחיות חיים מלאים, להיות עם אישיות, לחלום, וזו המטרה של ספיידר גווין. להגיד לנו, וזו המטרה של כל היקום הזה, לעשות ביקורת, לדבר על מה הסיפורים שסיפרו בפני כן ב-616. אוקיי, אז תודה שבאתם. אז הייתי גיא לבד, תודה. בדרך כלל אני שם תמונה של החתולה שלי באפי, אבל שכחתי, אני ממש מצטער. כתבתי ספר שירה, קוראים לו Regret Revisited. אם אתם הולכים ללינקטרי שלי, אפשר למצוא שם בדיוק איפה אני נמצא, כאילו בטיק טוק, טוויטר, טאמלר, וגם לינק לקנות את הספר שלי. בבקשה, תקנו את הספר שלי. הוא יעציב אתכם, אבל זה בסדר, זו המטרה שלו. וזהו, זמן לשאלות. כן. אין כלום? אני יכול לדבר על כל כך הרבה גדולים. היי, כן. מה? גוונפול ממש לא רלוונטית לזה, כי היא פרודיה על דדפול, אבל... אוקיי. גוונפול, אחלה של דמות. אני חושב, אני, האמת היא שבדיוק הזמנתי את האומניבוס שעומד לצאת שלה, קראתי מעט מאוד קומיקסים שהיא מופיעה בהם. היא גם מדברת על 616 לפעמים, אבל העיסוק שלה הוא יותר במה זה להיות גיבור, מה זה להיות נבל, הכוחות שלה הם נורא מגניבים, אבל הם באמת פחות מתעסקים ביקום הכללי של 616 וביותר במדיום הקומיקס. כן, אבל העיסוק שלה הוא תמיד בנרטיב. כאילו, האויב שלה, יותר מכל דבר אחר, הוא הכותבים שלה, שרוצים שהיא תהיה נבל. אני לא שמעתי. תודה. למה שינו לה את השם לגווין ספיידר? בגלל שזה... ספיידר גווין היה שם שלא היה מכבד, בתוך העולם שלה קראו לה ספיידר וומן, אבל יש עוד ספיידר וומן, אז פשוט, אז אחרי שגילו את ה... סורי, ספוילר, אבל אמרנו שיש ספוילרים, גילו את השם שלה בתוך העולם שלה, בתור 65, והיא עברה ל-616, אז נתנו לה שם חדש, ספיידר. אוקיי. כן. האם ספיידר גוסט גרמה לך לאהוב יותר את גווין ב-616? 616, זה מורכב. כי לאחרונה דווקא יש הרבה יותר עיסוק בגווין 616. חלקית בגלל שהסרטים של The Amazing Spider-Man התעסקו בה והפכו אותה לדמות מדהימה, היא ממש כל כך מעניינת שמה. אבל
עד כה עדיין משתמשים בה בעיקר ככלי כנגד פיטר. אני ממש אשמח לראות סיפור שבהם יתעסקו בה יותר בחוכמה ויתנו לה קצת אישיות, אבל זה עוד לא קרה. כן. אני מדבר לך על זה שבקומיקסים של ספיידר גווין יש את ה... ממש רואים את האימפקט של הגווין על החברות שלה, במובן שהיא לא מגיעה לעירים וכזה. זה משהו שצריך להיות יותר בסיפורים בכללי בקומיקסים, של כאילו איך... סורי, לא הבנתי, מה? האימפקט של זה שגווין לא מגיעה לעירים, אני מדבר פה פרקטיבית על זה של הפן של המרי ג'יין. הבנתי, העובדה ש... היי, צריך לבדוק את זה בטעות. כן, האם מראים את ההשפעה שלה ועל זה שהיא גיבורה על החברה שלה, כן? מאוד. רואים את ההשפעה על אבא שלה המון, במיוחד כשהוא מגלה את הזהות שלה יחסית מוקדם. בסופו של דבר מפטרים אותו מלהיות שוטר בגלל זה. רואים את הצורה שבה הלהקה שלה כועסת עליה. רואים, היא כאילו כל באופן כללי זה משהו שכן מתעסקים בו, זה העלילה הבסיסית, זה פחות כאילו סאבטקסט, לכן לא התעסקתי בזה. נורא מצחיק אותי ש-MJ בעולם הזה מבויתת E-M-J-A-Y במקום M-J, אבל כאילו אני משתמש בזה בפאנפיקשן שלי כבדיחות לפעמים. וזהו, כן, מתעסקים בזה, אין ספק. כן. כן, MJ היא דמות נורא מעניינת, אגב היא לסבית בעולם הזה. החברות שלה עם MJ היא יותר כזה פרנמיז, היא מאוד מאוד רוצה להיות בראש הלהקה, למרות שגווין בהתחלה היא זו שהקימה את זה, וכשגווין מתחילה להיות כאילו פחות שם באופן כללי, היא פשוט הופכת לעוינת לחלוטין. מאוד קשה לה עם זה שגווין לא נמצאת שם, אבל גם היא לא רוצה להודות שהיא חסרה. בסופו של דבר, החברות שלה עם הבנות האחרות בלהקה מתחזקת, והיא מתחילה לצאת עם דמות אחרת בלהקה. היא דמות נורא מעניינת. גם, אגב, לא יצא לי לדבר על זה, אבל בלאק קאט גם היא ראש להקה. ביקום הזה, ויש את העירבות בין שתי הלהקות, זה נורא מגניב, אני מאוד אוהבת את הסדרה הזאת. אסיה! מאט פרלוק, ב-65, קורא לעצמו דרדביל? יש לו משהו כאילו שקשור? לא. אני כן אגיד, משהו שנורא מרתק שלא נגעתי לו זה שהוא בשלב מסוים גונב את השעון של ספיידר גווין שנותן לו לקפוץ ליקומים אחרים, והוא לא משתמש בזה. הוא יודע מי זה דרדביל, אבל הוא כל כך כלוא בתוך הקיום שלו עצמו, שהוא לא מסוגל לדמיין ללכת לעולם שבו הוא בן אדם טוב. ואם אתם רוצים המלצות על פאנפיקשן שבהם הוא כן עושה את זה, דברו איתי. כן. לא, אני חושב שכל דמות מתעסקת במשהו משלה. יש דמויות שבה, כאילו, נגיד, כאילו פלישה מופיעה לכזה שתי חוברות, והעיסוק שלה הוא בעיקר ביריבות שלה עם MJ, אבל כאילו, אגב, מאט מרדוק לא הופיע מהסוף ספיידר גווין, מאוד עצוב לי, אבל באופן כללי, לכל דמות יש את העיסוק שלה, וזה משהו שכאילו מאוד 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 מחולק, חוץ מ גוונברס, שכמו שאמרתי, אהבתי. העיסוק בתמות מתחלק באופן מאוד מאוד ברור בין דמויות שונות. כן. אוקיי, אני מאוד אוהבת את כן, יש לה כמעט רומן שבסוף לא מסתדר כי הוא הופך לגובלין הירוק עם הארי אוסבורן. זה חמוד, זה לא הולך לשום מקום.
עם מיילס מורלס, אני מאמין שיש סיכוי שבעתיד יהיה להם משהו. במיוחד עכשיו שהיא חיה ב-16 כמעט לחלוטין. אבל הם החליטו בסוף... נראה לי הכי אהוב עליי... שנייה. הכי אהוב עליי מכל אלה, זה ספיידרמן / ספיידרגוון סיטינג אין א טרי. ווליום חמוד לחלוטין, זה הסיפור שלה, זה הקרוסאובר שלה עם מיילס מורלס, וכל הדיון של זה, זה האם הם יכולים להיות רומנטית ביחד או אם זה לא עובד, מחליטים בסוף לחכות, ואני מחכה. זה בגלל ההשפעה של הסרט ספיידר ורס שיש להם? לא, זה יצא לפני הסרט. אה, את יכולת שהסרט הושפע מזה קצת. בטח שהסרט הושפע מזה. אגב, יש, אם אתם עושים פריז פריים בהצגה של ספיידרמן, רואים את מרדוק מאחור. לחצי שנייה. בואו נגיד שהפנדום של מרדוק משתגע על זה. מי לא לשנות זמן ועוד שאלה? הוא נמצא בשתי חברות. לא שמעתי מה? לא, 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 הוא נמצא בכל ספיידרמן. הוא מופיע מפה? עד כאילו, עד לפה. הוא האויב המרכזי של ספיידרמן. שאלה אחת אחרונה, סיימנו? זהו, תודה רבה שבאתם.